כתוב בשולחן ערוך, הביא את זה הרמב״ם ואת זה כל הראשונים, שצריך אפילו עני המתפרנס מן הצדקה ואין לו כסף, אז צריך למכור כסותות. יודעים מה זה? למכור את הבגדים שלו, או ללכת ולחזר על הפתחים, דהיינו לקבל צדקה כדי שיוכל להדליק נרות חנוכה. עד כדי כך, בדיוק זה, שתי מצוות כאלה יש לנו, מצוות הדלקת נרות חנוכה שהוא חייב לחזר על הפתחים, וגם כשיהיה לו כסף לקנות ארבע כוסות לליל הסדר, ששני אלה הם ברסום הנס. אבל לא חייב ללכת ולקבץ כסף בשביל להדליק נרות כמניין ההידור, כי מצד הדין מספיק להדליק בכל לילה נר אחד, כל לילה נר אחד, כל לילה נר אחד, זה מצד הדין. איך אנחנו מברכים? להדליק נרות חנוכה או נר? נר, כי מצווה היא אחד, רק יש הידור. המהדרין, אם נהדיר מהדרין, מוסיפים בכל לילה כשידעת בית הלל, וזה ראשי תיבות חנוכה, חטא נרות והלכה כבית הלל. שמונה נרות, חטא נרות והלכה כבית הלל. בא הלכה כבית הלל שמוסיף והולך, ולא כמו בית שמאי שפוחד והולך. זאת אומרת שמוסיף והולך זה ביום הראשון אחד, ביום השני, לילה השני שניים, עד שבלילה השמיני שמונה, ולפי בית שמאי זה בלילה הראשון שמונה, בשני שבע, עד שבלילה האחרון אחד. אין הלכה כבית שמאי, אין הלכה כבית הלל. כן, אז זה למעשה העניין של החומרה של נרות חנוכה, כי צריך לפרסם את הנס, השם יתברך עשה לך נס. מה אתה יושן? נתת לי רעך נס להתנוסס. הוא חזר על הפסוק הזה בתהילים, נתת לי רעך נס להתנוסס, כל מי שעושים לו נס והוא מודה, הוא משבח, הוא מפרסם את הנס, עושים לו עוד נס. אבל חס ושלום אחד, שעושים לו נס ולא משבח ולא מודה, גם זה מדבר על אדם פרטי, נעשה לך נס, תודה לשם. לא מודה? יותר לא עושים לו נס. אם הוא יבקש נס, אומרים לו נגמר החלב. אין חלב, אי אפשר לעשות לך נס. גמרנו. לכן כל אחד צריך לדעת, לשים לב. ביקשת מהקדוש ברוך הוא משהו, עשה לך נס, תגיד מזמור לתודה. הרירו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה. מרן בסימן נון וב. כותב שמזמור לתודה זה שיר שלא יתבטל לעולם. וצריך להגיד אותו בתפילה בבוקר אחרי ברוך שאמר בניגון. שומעתם? זה שולחן ערוך מפורש. לא לקרוא אותו, בניגון. לכן כל אחד יבין מה המעלה של הודעה. טוב, זה לגבי העניין הזה, נחזור לעניין הדלקת הנרות. בלילה הראשון, מה אנחנו עושים? איך מתחילים את החנוכה? הולכים לבית הכנסת ומתפללים תפילת מנחה ותפילת ערבית לפני הדלקת הנרות. למה? תפילת מנחה צריכה ודאי להיות לפני הדלקת נרות, למה? זה נפקא מינה ליום שישי. יום שישי, כן, שבת, ומדליקים נרות לפני נרות שבת, נרות חנוכה ואחרי זה נרות שבת. אז מה? ידליק נרות חנוכה וילך לבית הכנסת לפני מנחה? מה אתה עשית? נרות חנוכה לפני מנחה? זה תרתי דסתרי, כתבו הפוסקים. למה תרתי דסתרי? זה שני דברים שסותרים זה את זה, למה? כי צריך לעשות כמו בבית המקדש, הדלקת הנרות, כמו שכתב הר"ן, שהדלקת נרות זה כנגד המנורה של בית המקדש. מנורה של בית המקדש שהוא מדליקים אותה לפני קורבן תמיד של בן הארבעין. תפילת מנחה היא כנגד עומת קורבן תמיד של בן הארבעין. אז איך אתה עושה? קודם מנחה ואחרי זה נרות, זה הפוך מבית המקדש. לכן קודם כל יתפעל מנחה. אומנם, שביום שישי, כמו שאמרנו, צריך להתפלל מנחה באחד או 12, איך שכל אחד במקום שלו, 12 וחצי, אחד, לא משנה. ואז נמצא שהוא יתפלל מנחה לפני כן. אבל יש מקומות שאין כזה דבר. לא כל מקום זה אזור חרדי. יש מקומות אנשים, זה אזור עמך. ואנשים חוזרים מעבודה מאוחר. זה לא כמו אברכים. חוזרים מעבודה מאוחר ביום שישי. איפה יבוא יתפללו באחד? עוד לא חזר מהעבודה, עשה קניות, הוא לא יסתדר. אז הם מתפללים בחנוכה רגיל, מתפללים לבית הכנסת, מתפללים מנחה, עושים קבלת שבת וערבית. מה יהיה? מה אני אעשה? אין לי מנחה באחד, אין לי מנחה ב-12. אז אולי יתפלל ביחיד? לא. כתבו הפוסקים, אין מה לעשות. במצב כזה אל תבטל את תפילת ציבור בגלל זה. תדליק נרות ותתפלל אחרי זה מנחה, לא קורה שום דבר. לגבי ערבית, צריך לדעת שתפילת ערבית צריכה להיות לפני הדלקת נרות. למה? כי תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, תדיר זה קבוע. מה יותר קבוע? נרות או תפילת ערבית? בטח תפילת ערבית, ויותר מזה. תפילת ערבית שלנו גם קריאת שמע. קריאת שמע היא תדירה והיא דאורייתא.
הדלקת נרות תמיד רבנן, ודאי שמקריאת שמע צריך לעשות לפני. לכן כל אחד צריך לדעת גם. אחרי שאנחנו הספרדים הולכים להתפלל מנחה, מתפלל מנחה בחנוכה, מתפלל מנחה בשעה, לפני הזמן. מתפללים לפני הזמן, לפני צאת הכוכבים. ואז אם אין לקריאת שמע שלנו, ויצאנו בידי חובה בתפילה. צריך לחזור עליה אחר כן. רש"י כתב מסכת ברכות דף ב' עמוד א', כתב רש"י, שלמה אומרים קריאת שמע בבית הכנסת מוקדם, כדי להיכנס לתפילה מתוך דברי תורה. קריאת שמע זה לא קריאת שמע, זה לא בזמן. לא בזמן, אז זה לא קריאת שמע, אין לה גדר של קריאת שמע. ולכן, ממילא הקריאת שמע שאנחנו קוראים מוקדם, היא לא נחשבת. לכן צריך כל אחד מיד שמסיים תפילת ערבית, אז נהיה בדיוק שמע, זמן שצאת הכוכבים הולכים להדליק הביתה, להדליק נרות, כל אחד צריך להיות חכם. כי יש מצווה להדליק זריזים מקדימים למצוות להדליק בדיוק בזמן. איך שקיעה אני, איך צאת הכוכבים מיד מדליק. שרים אדם, יש כאלה, בטטות, אתם יודעים מה זה בטטות? כבידי, הוא חוזר מהתפילה, הוא מתפעל מוקדם, והוא בא הביתה, איפה השמן? עכשיו הוא מתחיל לסדר את החנוכיה. איפה הגפרורים? עד שהוא נזכר להדליק, כבר נהיה יום למחרת. תגיד לי, מה אתה, רציני? זה מכינים את החנוכיה כבר מהצהריים. כל מוכן, עם השמן, איך שאתה בא, מיד ניגש להדלקה. אבל, לפני שאתה מדליק נרות, תחזור על קריאת שמע בזמנה, למה עכשיו הזמן? וקריאת שמע היא דאורייתא, דלקת נרות דרבנן, קריאת שמע היא תדיר, נרות לא תדיר, תדיר שזה תדיר קודם, ודאי שישב יקרא קריאת שמע, שב, יקרא אותה בכוונה, קריאת שמע דאורייתא, אחר כן, ייגש לדלקת הנרות. לפני הדלקת הנרות, טוב שיטול ידיו, כולל למצווה, טול ידיו, ייגש בכוונה רבה, בתחיל רוחימו, וישמח. זוכרת להדליק נרות, אתם יודעים איזה מעלה גדולה ועצומה זה המצווה הזאת, אי אפשר לתאר. אז ייקח נר, לא להדליק עם גפורים, אני תמיד מזהיר את זה. שכאלה מדליקים עם גפורים, למה אתה מדליק עם גפורים? גפור זה לא טוב, למה? שכאלה מה עושים? ברכים. כמה ברכות מברכים? בלילה הראשון שלוש, בלילה השני ואילך שניים. בלילה הראשון שלוש, להדליק, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם אשר קדישנו ומצוותיו מצוותינו להדליק נר חנוכה, לא נר של חנוכה, אנחנו לא אשכנזים, אשכנזים של חנוכה, וזה הנוסח באמת מופיע בגמרא. אבל רבנו האר"י אומר, לא להדליק נר של חנוכה, להדליק נר חנוכה, למה? להדליק נר חנוכה יוצא בראשי תיבות נון חית למד. כן? להדליק נר חנוכה יוצא בראשי תיבות נון חית למד. נפשנו חיכתה לאדוני, ראשי תיבות נ"ח ל, זה שם קדוש, יכוון בו, יש בזה מעלה גדולה. אחרי שיגיד להדליק נר של חנוכה, זה כבר יצא נחשול שבים, זה לא ילך. לכן, לא יגיד של, אנחנו ספרדים לא אומרים של. יש שלוש נוסחאות בזה, ספרדים, אשכנזים, תימנים. אשכנזים, להדליק נר של חנוכה, יש כאלה שהם עושים אופרה. אנחנו לא אומרים של, אומרים כמו רבנו האר"י, להדליק נר חנוכה. והתימנים, הבלדים, להדליק נר של חנוכה, במילה אחת, של חנוכה, שבשביל חנוכה. אנחנו לא זה ולא זה, להדליק נר חנוכה, גמרנו. ברוך אתה אדוני, שהכל יהיה בדור. אז ממילא בא הביתה, קרא קריאת שמע בזמנה, מיד ניגש, קבץ את בני הבית, שיהיו לידו, ומברך שלוש ברכות, לא היה להדליק עם גפרור, כאלה גומר לברך שלוש ברכות, להדליק נר חנוכה, שעשה ניסים לאבותינו בימים הזמן הזה, שהחיינו קיימנו הגיענו לזמן הזה. גומר להדליק שלוש ברך שלוש ברכות, עכשיו הוא רק פותח את הקופסה האדון. משה גפרור, שרוף, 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 הכל שרוף. אתם רואים איזה הפסק. פלוגה, ככה עושים. לא, זה הפסק, ככה עושים, זה כבוד של מצווה, ככה מתכוננים לפני השם. אתה לא רציני, כך תקנו נר. יש נר דק משעבה, כמו הנרות האלה שעושים את בדיקת חמץ. זה נר לא נוטף, ומי שרוצה עוד טיפ, ידע לעצמו. כל נר, כל נר פרפין, שעבה, לא משנה. אני הייתי פעם, כשהתחתנתי, גרתי באיזה דירה, הזכרתי דירה מאיזה אחד, הוא היה בעל הבית,
של בית חרושת לנרות. אז הוא בא פעם מבקר אצלי לקחת כסף, אז הוא אומר לי, מה זה, איפה הנרות שלך, אתה שם אותם בארון? אני יודעת שאני אשים אותם. אמר לי, במקרר. שאלתי שהוא מסתלבט, אני יודע, אתה רוצה לי נרות במקרר, מה אתה רוצה? אומר לי, שים אותם במקפיא. אמרתי לו, מה זה גלידה? מה הנרות במקפיא, מה אני אוכל נרות? אמר לי, לא. דע לך, נר במקפיא דולק, לא נשמע, דולק יותר בעוד 50% הוא דולק זמן. הוא כפור. והוא גם לא נוטף. תבדקו, זה פלא. אז מי שרוצה יכול להקפיד את הנר הזה, והוא לא נוטף בכלל. ואז אתה מדליק אותו, הוא דלוק ביד שלך, ואחרי שהוא דלוק ביד שלך, עכשיו אתה מברך. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם. רבותיי, לאט לאט. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם. חלק את הברכה לשלוש. אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה השם, לכל חמם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה ולא בזמן, בזמן הזה. אחר כך, ברוך אתה השם, לכל חמם שהחיינו, לא שהחיינו, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמרנו, סיימת שלוש ברכות? תדליק את הנר הראשון. תדליק את הנר הראשון, ואל תזיז את היד מהנר, יש כאלה מדליקים את הקצה העליון ועוברים לנר הבא. צריך להדליק עד שתהה שלהבת עולה מאליה. מה זה אומר? תחזיק את הנר על הנר שאתה מדליק, עד שאתה רואה שכל הפתילה נאחזה באש. אז תעבור לנר השני, וכן בנר השלישי וכן בנר הרביעי עד האחרון. ואת השמש מדליקים אחרון ולא ראשון. יש כאלה מדליקים את השמש הראשון. מה, בירכת על שמש? שמש זה לא נר, זה נר של חול, אין בו כלום, אין בו שום קדושה. יש איזה אחד הפוסקים כתב שהנשמש הוא יותר חשוב ויותר קדוש מכל הנרות ואסור להשתמש לאורו. הרב עובדיה הביא אותו וצעק עליו צעקות נוראות. אבל זה, יש בזה רמז, כתוב שרפים עומדים ממעלו. שרפים זה מלשון שרף, השרף זה השמש, הוא השרף. עומדים ממעלו, לא, כמה זה לא? 36. השרפים, שזה הנרות של השמש, הם עומדים ממעל על 36 נרות. הרב, מה אתה בבית המוח? מאיפה הוצאת את הקשקושים האלה? עושה לי רשות מפלפולים ואתה כל מיני חידושים? מה זה הגדורים האלה? נר של שמש אין בו שום קדושה. מותר להדליק מנו סוגריה, מותר לקחת אותו להדליק איתו תגז, אין בזה כלום. שום כלום אין בו. נרות החנוכה, הנרות הללו קודש יביא לנו רשות להשתמש בהן. למה אסור להשתמש באור נרות החנוכה? משום ביזוי מצווה, או משום שהרואה שאותך משתמש בהם, מה הוא אומר? הוא הדיק את זה לצורכו, הוא הדיק את זה שיהיה לו אור. לא, שזה אנחנו מדליקים נרות חנוכה איפה? למטה מעשרה טפחים. למה למטה מעשרה? מעל שלושה ולמטה מעשרה. לא מתחת לשלוש טפחים, למעלה משלושה טפחים, דיינו 24 סנטימטר מהרצפה לפחות, עד גובה 10 טפחים. לא כולל 10, פחות מ-10. זה הגובה. 75 סנטימטר, כן, 76 סנטימטר, זה הגובה. אבל כאשר עד 20 אמה, 20 אמה, 20 אמה זה 9 מטר 60, מי ידליק נרות ישים עמוד וישים למעלה ב-9 מטר 60 נרות. לא מצוי הדבר, ומי שידליק בכזה גובה באמת, זה לא יצא ידי חובתות. טוב, אבל זה לא מדבר על בית. זה נדבר בעזרת השם שנגיע לנושאים הללו. על כל פנים כל אחד צריך לזכור, כשמדליקים את הנרות אני צריך להדליק עד שתהיה שלהבת עולה מאליה. אחרי שהדלקתי את הנר הראשון, בלילה הראשון, אז אני אדליק את השמש. השמש תמיד יהיה האחרון. השמש הוא האחרון. ולמה קוראים לו שמש? מה זה שמש? למה קוראים לו שמש? מלשון שימוש. מה זה שימוש? יפה מאוד. אמרה אומרת, אמר רבה, גמרא מסכת שבת. וצריך נר אחרת להשתמש לאורה. למה שמתי את השמש? כדי שאם חלילה אני אבוא פתאום ליהנות מאור הנרות, אז השתמשתי בנר של חול שהוא עומד פה. זה המטרה של נר השמש. אחינו האשכנזים לוקחים את השמש ומשתמשים בו עצמו להדליק את הנרות. דהיינו, הם לוקחים את השמש, מדליקים איתו את הנרות, ואחר כך שמים אותו בגובה. תמיד השמש צריך להיות שונה מכולם בגובה שלו. תמיד הוא עומד למעלה מכולם, כדי שיהיה ניכר שזה לא נר מצווה. בלילה השני אני מדליק שני נרות. את איזה נר אני מדליק בלילה הראשון? הקיצוני מימין. זו החנוכיה שלי, נגיד פה מתחיל הנר הראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני. לילה הראשון אני מדליק את הנר הימני הקיצוני. בלילה השני... עם מי שלך אבל?
שלי, בטח שלי, אז מה אני, שלך? אני פה, שתקל עליי שאני מולך. זה הימני אצלי, ימין שלי, לא שלכם. ימין השם עושה חי. ימין פה. מחר מה אני מדליק? מחר אני מוסיף נר חדש. אני מדליק את הנר החדש ראשון, אז אני מתחיל משמאל לימי. הנר החדש הוא הנר של היום, זה נר של אתמול. בוא ניקר תוספת הנס, כך כתב הרן בשולחן ערוך. למה יתחיל משמאל לימין? כי בוא ניקר תוספת הנס, נוסף עוד נס. אז אני מדליק את זה, ולאחר מכן את הנר של אתמול. מחר, יום שלישי, זה, זה וזה, זה, זה וזה וזה, וכן על זה, הדרך עד שבלילה השמיני, כל הטור מדליק אותו. חוץ מהלילה הראשון, שאר הנרות שהם שם להידור, לא החיוב, יש הבדל ביניהם לבין השמש? מה השאלה בכלל? זה נרות, מה זה הידור? זה נרות מצווה לכל דבר. אפשר לברך עליהם. אם אדם שכח לברך על הנר הראשון, שכח לברך להדליק נר חנוכה ושעשה נזים שיחיה. הדליק. לא בירכתי. לברך. כל עוד אתה אוחז בנרות ההידור, יכול לברך גם ברכת להדליק. סיים את הנר האחרון כבר של נרות ההידור, לא יכול לברך יותר להדליק, כי הוא כבר הדליק. אבל שהחיינו ושעשה ניסים, בלילה הראשון שהחיינו, כן? יכול עדיין לברך כל חצי שעה. מאז שהדלקנו עוד חצי שעה, יש לה עדיין זמן לברך. למה? כי זה מצווה נמשכת. טוב, בסדר גמור. מה שואל לך חכם משה? יש לנו מצוות שגם אנשים חייבות בהן. תפילין, אישה לא מניחה. כל מצוות עושה שהזמן גרמה, אנשים פטורות. מה זה הזמן גרמה? זמן גרמה זה הזמן גורם למצווה שתבוא. דיינו. יש לזה זמן מיוחד. תפילין מניחים רק ביום ולא בלילה. לכן, ולא מניחים תפילין בשבת. לכן זה זמן גרמה. זה לא מצווה קבועה. נשה פטורה. ציצית? ביום ולא בלילה, שנאמר ראיתם אותו, ביום רואים ולא בלילה. סוכה זה זמן גרמה, אתה יכול לעשות סוכה היום? זה לא עזור, יש לו זמן מסוים. שופר, זמן גרמה, אישה פטורה. אבל, יש שלוש מצוות דרבנן, שנשים אף על פי שזה זמן גרמה חייבות בהם, מפני שכולם יש אותו טעם, שאף הן היו באותו הנס. מי זה? ארבע כוסות, מגילה ונרות חנוכה. שלושתם אף הן היו באותו הנס, מחלוקת רש"י ותוספות מהפשט, אף הן היו באותו הנס. רש"י, אף הן היו באותו הנס, גם הם היו בגזירת להשמיד, להרוג ולאבד אצל המן, גם בחנוכה לא הבדילו בין איש לאישה לכל הגזירות שהיו, וגם במצרים, גם הם היו באותו גזירה של פרעה. אבל התוספות הסבירו לו, אף הן היו באותו הנס, הנס נעשה בגלל אישה. שימו לב, פורים, אסתר המלכה. חנוכה, יהודית שהכילה אותו אויב חלה וקרתה את ראשו, ופסח, בזכות נשים צדקניות, גלה עבודה למצרים. בין כך ובין כך, האנשים היו באותו הנס. לכן בגלל זה צריכים לדעת שאישה חייבת בנרות חנוכה בדיוק כמו האיש. מה נפקא מינה? אם היא נשואה, אז בן, הבעלה מדליק. אבל אם היא לא נשואה, והיא גרה בבית לבד, לא עם ההורים, חייבת להדליק נרות חנוכה, בין אם היא גרושה, בין אם היא רבקה שיש לה בית לבד. כל אחד שיש בית לבד חייב להדליק עם ברכה, זה בבית שלו, חייב להדליק. בין אם בר מינן אלמנה, חייבת בהדלקת נרות בדיוק מה, שאין שום מפרש בין איש לאישה. ובדיוק גם להפך, הרבה, זה מצווה של גברים, להדליק נר חנוכה בעיקרון. כי מה זה של גברים? כי יש מישהי אישה בבית, מי זוכה במצוות הנרות? אבל, בנרות שבת, למי זה שייך? לאישה. יש כאלה מבולבלים, חושבים שרק נשים חייבות בנרות שבת. שטויות ואבנים, גם גבר חייב בנרות שבת. אשתו מוציאה אותו. ומרן כתב שאישה, היא יש לה את הזכות להדליק נרות שבת, ואסור לבעל לחטוף לה את המצווה. אסור, כי זו שאלה למה היא עקרת את הבית וכל צורכי הבית עליה, לכן היא זכתה בזה, וגם בגלל שהיא קיבתה נרות של עולם, אדם הראשון, לכן היא צריכה להדליק את נרות השבת. אבל הגע בעצמך, אדם אשתו הלכה ללדת בשעה טובה ומוצלחת, והיא לא בבית ביום שישי, הוא לבד, ידליק נרות שבת, בטח שידליק ויברך, אוי ואבוי, אדם גר לבד, רווק, לא ידליק נרות שבת, ודאי ידליק נרות שבת, אדם גרוש, גר בבית עם הילדים שלו, ודאי ידליק נרות שבת עם ברכה, מה השאלה בכלל? איזה מין שאלות, זה פשוט ביותר. אין, זה לא מצווה של נשים, זה מצווה שאשתה זכתה בה כשאתה והיא בבית, אז היא לפניך. אבל זה רק דין קדימה, אבל לא שהיית פטור מזה.